חסד כסיף, אני בעיקר מרחם עליך ומתפלל עליך כל יום. חז"ל אמרו, אל תקרא איתמו רשעים כתיב, איתמו חטאים כתיב, סליחה, איתמו חטאים ולא רשעים. אז אנחנו מתפללים עליך שתשוב בתשובה שלמה, ועל כן אני קורא לכם לתמוך בהצעת החוק ולהביא לתיקון בהעדפה בקבלה לעבודה בשירות המדינה. תודה. תודה רבה. מתנגד לחוק חבר הכנסת אחמד טיבי.